ספר דניאל, פרק א'. בשנת 3 למלכות יהויקים מלך יהודה, בא נבוכדנצר מלך בבל ירושלים, ויצר עליה. וייתן אדוני בידו את יהויקים מלך יהודה, ומקצת כלי בית האלוהים, ויביאם ארץ שנער בית אלוהיו. ואת הכלים הביא בית אוצר אלוהיו. ויאמר המלך לאשפנז רב סריסיו, להביא מבני ישראל ומזרע המלוכה ומן הפרטמים, ילדים אשר אין בהם כל מום, וטובי מראה, ומשכילים בכל חכמה, ויודעי דעת, ומביני מדע, ואשר כוח בהם לעמוד בהיכל המלך, וללמדם ספר ולשון כסדים. וימן להם המלך דבר יום ביומו מפת בג המלך, ומיין משתיו, ולגדלם שנים 3, ומקצתם יעמדו לפני המלך. ויהי בהם מבני יהודה דניאל, חנניה, מישאל ועזריה. וישם להם שר הסריסים שמות, וישם לדניאל בלתשצר, ולחנניה שדרך, ולמישאל משח, ולעזריה עבדנגו. וישם דניאל על ליבו אשר לא יתגאל בפתבג המלך וביין משתיו, ויבקש משר הסריסים אשר לא יתגאל. וייתן האלוהים את דניאל לחסד ולרחמים לפני שר הסריסים. ויאמר שר הסריסים לדניאל, ירא אני את אדוני המלך, אשר מינה את מאכלכם ואת משתיכם, אשר למה יראה את פניכם זועפים מן הילדים אשר כגילכם, וחייבתם את ראשי למלך. ויאמר דניאל אל המלצר, אשר מינה שר הסריסים על דניאל, חנניה, מישאל ועזריה, נס נא את עבדיך ימים 10, ויתנו לנו מן הזרעים ונאכלה, ומים ונשתה. ויראו לפניך מראינו ומראה הילדים האוכלים את פתבג המלך, וכאשר תראה עשה עם עבדיך. וישמע להם לדבר הזה, וינסם ימים 10. ומקצת ימים 10 נראה מראיהם טוב, ובריאי בשר מן כל הילדים האוכלים את פתבג המלך. ויהי המלצר נושא את פתבגם, ויין משתיהם, ונותן להם זרעונים. והילדים האלה 4 נתן להם האלוהים מדע והשכל בכל ספר וחכמה, ודניאל הבין בכל חזון וחלומות. ולמקצת הימים אשר אמר המלך להביאם, ויביאם שר הסריסים לפני נבוכדנצר. וידבר איתם המלך, ולא נמצא מכולם כדניאל, חנניה, מישאל ועזריה. ויעמדו לפני המלך. וכל דבר חוכמת בינה אשר ביקש מהם המלך, וימצאם 10 ידות על כל החרטומים האשפים אשר בכל מלכותו. ויהי דניאל עד שנת 1 לחורש המלך.